נולדה בפתח תקווה בשם צופיה, כשסיימה צבא הלכה ללמוד משחק בבית צבי, ושיחקה בהצגות, סדרות טלוויזיה וסרטים. בשנים האחרונות היא מרבה בעשייה חברתית ומביאה את זה גם לטלוויזיה, בתוכניות כמו אבודים, קשר שתיקה ועוד. היא מרצה, נשיאת עמותת אנוש ואימא לשני ילדים מהממים. ערב טוב, צופית גרן, מה נשמע? האמת ש... אם לפני שנה, או לא, לא שנה, אם לפני 5 שנים ככה היית עושה פתיח, הייתי הולכת. למה? אסור היה לגלות שקראו לי פעם צופיה. כן? מה זה? הדבר שהכי התבאשתי בו בחיים. אבל למה? סניתי את השם הזה ברמות שאי אפשר לתאר. היום אני מקבלת, וזה לא היה. היום אני מסתכלת על השם המקורי שלי, צופיה אל ישיב. זה גם לא היה צופיה, זה היה צופיה. צופיה אל ישיב. אחר כך זה נהיה צוף, אחר כך זה נהיה... כאילו, אמא שלי ישר קראו לי צוף, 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 צוף. ואז שהגעתי לעשות תעודת זהות, זה היה צופית. ואז שאלו אותי, מה זה צופית? אז אמרתי, יונק הדבש. וככה זה נולד. גדול. כן? בעצם נתת לעצמך שם. יש לנו הרבה דברים מקבילים. אם זה הילדות בפנימייה. אבל לפני שאנחנו בכלל מדברות על העבר, אני עושה פה קלוז'ר מספרת. האמת, כל ההופעות שלי ושל עודד, את בתוך ההופעה, כי אין מה לעשות, את היית בדיוק שם בנקודה הזאת, בתחילת הקשר שלי ושל עודד. ואני לא אשכח את זה שבדייט הראשון, לא, זה היה הדייט הראשון, כן, בדייט הראשון, הוא בא לאסוף אותי, הייתי אצלכם, אכלנו ארוחת ערב, ואתם כולכם עמדתם בחוץ וצעקתם עודד אמר להרים ידיים. אז אברהם והילדים, וזה היה נורא משעשע, וככה... אברהם גם היה? כן, כן, כן. וככה אני זוכרת ממש לי את התמונה, ואני כזה, איזה פתחנים אתם, יו. וככה יצאתי לדייט הראשון. וזהו, אני... את יודעת, אנחנו מדברים עליך כל הזמן, כי את כאילו, כל ההתחלה זה היה איתך, כל הקשר, כל התחילת הקשר, את היית הלחשנית שלי באוזן. אז תודה, לחש טוב, הנה, תראי מה יצא מזה. אני גם כל הזמן חשבתי, אני זוכרת שכל הזמן אמרתי לך, עדן, את חייבת קריירה בינלאומית. נכון. כל הזמן חשבתי שאת צריכה לדחוף וזה וזה, והיום אני מבינה שהבערה האמיתית שלך הייתה משפחה. נכון, תמיד. כן. תמיד, תמיד, אבל זה, את יודעת, עוד מהילדות בפנימייה, או אפילו יותר אחורה, הילדות של ה... של הבית, לא יודעת, לך לא היה את הבערה הזאת, גם את גדלת בבית לא מתפקד. לא רק שהייתה לי את הבערה, לא רק שהייתה לי את הבערה הזאת, אני גם מיישמת את הבערה הזאת, ואני גם הופכת את העבודה שלי למשפחה. כלומר, כל העשייה שלי, אין לי, אני לא הולכת לעבודה. דוד דרי, נגיד, הבמאי של אבודים, זה חלק מהחיים שלי, זה חלק מהמשפחה שלי, כל הצוות של אבודים, זה חלק מהמשפחה שלי, אני אוספת משפחות. אני גם כשאני נכנסת בתוך זוגיות, כשאני נכנסת למשפחה, המשפחה הופכת להיות המשפחה שלי. אגב, נגיד בפרידה, הדבר שהכי קשה לי, זה הפחד להיפרד מהמשפחה. ואני זוכרת שכשאני ואברהם התגרשנו, אז אחותו המדהימה, רותי, יש לו אחות רותי ושושי, שאת שתיהן אני אוהבת כמו הבשר שלי עצמו, כאילו, הן אחיות לכל דבר. אני זוכרת שרותי, גם רותי וגם הבת של הדס התקשרו ואמרו לי, צופי, נכון שאת לא מתגרשת גם מאיתנו? זה באמת, באמת היה ככה. ואמרתי, חס וחלילה, ורותי, למשל, היא יכולה להיות גם הראשונה שאני אספר לה, עוד לפני שאברהם בכלל ידע משהו, אני אספר לה. ותמיד, תמיד בזוגיות המשפחה הופכת להיות משהו נורא משמעותי בתוך החיים שלי. כמה שנים היית נשואה לאברהם? 23 שנים. ובדרכי שלי אני עדיין נשואה לו, את יודעת. איך אנחנו אומרים? עשינו שיווי צורה חדש למשפחה. הפרדנו את עניין הזוגיות, אבל הוא לגמרי, לגמרי, כשנפרדנו, אני זוכרת שאמרתי לו, אברהם, יותר מחלוקת רכוש ויותר מכל דבר אחר, יש דבר אחד שאני רוצה לתת לך בפרידה הזאת. אני רוצה שתיקח את הלב שלי איתך. אני רוצה שתשאיר לי את הלב שלך. זה מה שחשוב לי. אתה האיש שבנית איתו את המשפחה שלי. אני לא מפרק את המשפחה. אנחנו מפרקים את ההגדרה הספציפית הזאת שיכולה לשים אותנו במקום נורא בודד. כי אנחנו לא מצליחים לקיים את הביחד, כי הוא חי שם ואני חיה פה. ויש בזה משהו נורא נורא בודד. אז את זה אני רוצה להוציא החוצה. אבל את המשפחה, אני משאירה הכי משפחה שיש. ואת חושבת שזה בגלל איך שגדלת? לא גדלת בבית, גדלת רוב הזמן אצל סבתא, לפני הפנימיות, עוד אצל סבתא שלך, ובאמת לא היה לך את ה... אז אולי זה מזה? יותר מזה אני אגיד לך. גדלתי אצל סבתא וסבא, ובאמת שם קיבלתי המון המון אהבה. אמא שלי גם הייתה בן אדם שמאוד מאוד אהב אותי. דודה שלי, צפרירה, ודוד שלי, צפרירה היחוד של אמא שלי. לבן שלי קראתי דניאל, גם בגלל פסיכולוגית שהייתה לי דניאלה, אבל עוד יותר מזה, בגלל הדוד שלי, דני,
שהוא כל עולמי, הבת שלו היום היא מנהלת שלי לצורך העניין, יש מי משהו שתמיד אוסף, יש כאלה שיגידו לא עובדים עם משפחה, אני רק אוהבת, ולא משנה מי עובד איתי, זה לא מעניין אותי הכסף בתוך הסיפור הזה, זה תמיד מעניין אותי הקשר, והחברים שלי גם, הם חלק מהמשפחה שלי. כשמישהו הופך להיות חבר שלי, אז הוא כבר חלק מהמהות המשפחתית שלי. כן, אני חושב שזה... זה תפיסת עולם שבאה מ... וגם בפנימיות, אחד הדברים שהצילו אותי, כי אני באתי גם מאביוז מיני, ובאתי מ... אבל גם האביוז המיני, הקשר של השכן, נגיד, שפגע בי, גם היה בו משהו שגונן עליי, והמשפחה שלו כאילו לא ידעה, אבל גונן, אהבה אותי. וכשהגעתי בסופו... הוא לא גונן עלייך, אפשר נכון, להגיד את זה. נכון, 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 כי הוא חרג מתוך הדבר הזה, הוא פגע בי. בסופו של דבר זה פגיעה מאוד מאוד קשה, וזה זורק אותי למוסדות. אבל בפנימיות, אחד הדברים שהצילו אותי, זה האנשים הטובים שאהבו אותי שם. המדריך שהיה בהדסים, היה לי מדריך בשם רובן ארד, שאני... הוא היה שנה אחת רק מדריך. הוא ממעגל מיכאל, הוא זה... את זוכרת אותו? לא, לא, לא. את... לא, לא, לא. בשנים רק... שלי הוא לא היה. הוא היה רק שנה אחת. לא, לא. והשנה הזאת שהוא היה מדריך, היא השנה... אחת השנים הכי משמעותיות, כי האיש הזה, לא משנה אם הוא בחופש או לא, כנראה גם אשתו ידע מזה, בשעה 8, לקראת כיבוי אורות, כשהייתי נכנסת למיטה, הוא היה חייב לבוא לחדר, ולהגיד לי, הכל בסדר. אמא בסדר, כי אני הייתי חושבת שאמא שלי הולכת למות. אמא בסדר. פחד כזה? פחד. פחד שלך. פחד כן. שכל הזמן היה. כל הזמן היו פחדים בתוך החיים שלי. ואם הוא לא היה מגיע... אומר לך את זה. אני לא הייתי יכולה לישון, אז הוא לקח על עצמו את האחריות הזאת. מדהים. שנה שלמה הוא דאג לי. הוא לא ידע בכלל את המשמעות שלו. קשר איתו, את יודעת מה איתו? לא, הרבה זמן לא היינו בקשר. פעם בכמה שנים פתאום הוצאתי לחיים, אבל אני חושבת שהוא יודע... אני חושבת שגם המקום הזה אבל, לפחות גם הניסיון שלי של המקום בפנימיות של המדריך או האם בית או זה, זה כי בפעם הראשונה הרגשנו גם תחושה של בית. פתאום היה מקום קבוע. פנימיה לא הייתה לי בית. לא היה לך בית בפנימיה? לא, ממש לא. פנימיה לא הייתה לי בית. כמה שנים היית בפנימיות? 9 שנים. וואו, 9 שנים ולא הרגשת... בפנימיות שונות. הפנימיה לא הייתה לי בית. הפנימיה הייתה... האנשים שם, המדריך, מיכאל אסולין, שנהרג אחר כך בתאונת דרכים, הוא ואשתו טיקי היו בית בשבילי. האם בית ציפורה, שבאתי אליה, את לא מכירה את הסיפור הזה אצלי, אבל אחד הסיפורים הכי חזקים, וגם סיפורים שחשפתי רק ב3 שנים האחרונות, ועיצבו מאוד את האישיות שלי, זה, את יודעת מה זה להיות, את היית ילדת עליית הנוער? כן. כן. והיה בקבוצה שלך כמה ילדים פרטיים היו? 1 או 2, נכון? 1. וכמה ילדים של לשכת הסעד היו? הרבה. לא. לא, עליית הנוער 90%. עליית הנוער זה הרוב? לשכת הסעד 1 או 2. כן, אחד נכון. 1 או 2 נכון, ילדים, נכון. או של נרקומנים, הרבה. או ילדים נכון. שמצאו בפח. נכון. יום אחד, אני בהדסים הייתי ילדה פרטית. אה, כן? וזה הכי הכי, זה רק הילדים של האליטה של האליטה. נכון. ממש ככה. עכשיו, זה הבדלים שאנשים לא מבינים בהיררכיה של פנימיות. ברור. כמה זה קשה להיות ילדה. ויום אחד קמתי בבוקר, כן. בדרך לפנימיה האחרונה שהייתי בה, ואמא שלי אמרה לי, בואי, תלבשי את הבגדים האלה, ונתנה לי בגדים מכוערים נורא, ואמרתי לה, אבל אני לא רוצה, מה את עושה? אמרה לי, את לא הולכת היום לפנימיה, אני לא יכולה לשלם עלייך יותר. והיא לקחה אותי ללשכת הסעד. אז קראו לזה לשכת הסעד, היום קוראים לזה הרווחה. והיום הרווחה זה משהו נורא מוכר. אז להיות ילדת לשכת הסעד, זה זעזוע מנטלי שאין לתאר. והיא לקחה אותי ללשכת הסעד, והיא אמרה להם, אין לי כסף לשלם על הילדה הזאת. אם אתם לא נותנים לי כסף, תגדלו אותה אתם. זה לא מעניין אותי. ושם חוויתי את המשבר הכי גדול בחיים וואו, שלי. וואו, בטח. וחזרתי לפנימיה, והפכתי להיות ילדת לשכת הסעד, ובאתי להם בית שלי ציפורה, זיכרונה לברכה. אני הייתי אל ישיב, ראשונה. עכשיו, כששולחים הביתה, אם את זוכרת, בסופי כן. שבוע, אז היו אומרים, הפרטיים יוצאים ראשונים, עליית הנוער יוצאים אחר כך, נותנים להם קצת כסף נכון. לדמי כיס. נכון. ולשכת הסעד, אחרונים מקבלים הכי הרבה, סטיפות מקבלים, הכל, בגדים וזה. נכון. אני זוכרת שבאתי לציפורה, ואמרתי לציפורה, אני יכולה לדבר איתך? ואמרה לי, כן. אמרתי לה, את יכולה לא לקרוא לי ליד הילדים? לקרוא לי ראשונה, כאילו אני פרטית, ואחר כך אני אבוא לקחת את הכסף. אני מתביישת. והיא עשתה את זה, והיא הייתה קוראת לי, והייתי אומרת, ביי לכולם, כאילו אני ילדה פרטית, והולכת ומתחבא, כי ציפורה הייתה חייבת לתת לי את הדברים. ברור. והייתי חוזרת,
ולוקחת את הכסף מציפורה. מדהים. ולוקחת את הדברים, ונוסעת לתחנה המרכזית בתל אביב. שמה התעצב, שמה התחלתי לעצב את האישיות שלי היום. הייתי לוקחת את הכסף, וזה היה הרבה כסף. אם ילד מעליית הנוער היה מקבל 100 שקל, ילדה ממשקת הסעד הייתה מקבלת 400 שקל או 500 שקל. אוקיי. הייתי לוקחת את הכסף הזה, קונה טמפו קולה, קונה פלאפל, קונה כרטיס לאוטובוס לאמא שלי, ומחלק את הכסף הזה לעניי, לאנשים שיושבים, את כל הכסף, בחיים שלי, בחיים שלי. לא קניתי בגד מהדבר הזה. וכשהייתי חוזרת הביתה, אמא שלי הייתה אומרת לי, אבל איפה הכסף? והייתי צורחת עליה. חילקתי אותו! חילקתי אותו! את הופכת אותי לקפצנית! אני לא קפצנית! וזה מעניין, למה היום אני מספרת את זה? היום אני מספרת את זה, כי שמה, שמה למדתי את הרעיון של להיות אישה עצמאית, של להיות ילדה עצמאית, של לא להיות קפצנית, של לחם לא ביזיון זה הדבר הכי מזעזע שיש. שם לימדתי את עצמי שאני לא מקבלת טובות, שאני נותנת. אוקיי, ואז בגלל זה את חושבת שכל העשייה הציבורית שלך היא... חד משמעית. ואחד הדברים שאני מלמדת אנשים שאני עוזרת להם, זה קומו על הרגליים, עכשיו אנחנו עוזרים לכם, אבל אם את לא תקומי על הרגליים, ואם את תנצלי את זה, ואם את תרצי לקבל דברים חינם, אני לא פה בשבילך. אין שום דבר חינם, על הכל צריך לשלם. אני מקפידה על המקום הזה, אני מקפידה על זה מול הילדים שלי, אני לא רוצה טובות מאף אחד, אני מקפידה על זה ברמת אישיות. זה אני מגדירה כלחם ביזיון. ואם את שואלת אותי, זה המנוע הכי משמעותי שיש לי היום בחיים. כן, הכי זה כוח מטורף. הכי משמעותי. זה גם לראות, כן, נשים חלשות, זה, או שאתה נהיה חלש, את נהיית חלשה כמוהם, או שאת בוחרת ללכת ולהיות חזק. אני זוכרת שלקחתי את הבגדים שקיבלתי, וגנבתי סולר מהמכבסה, ושרפתי את כל מה שנתנו לי חוץ מאשר את בגדי העבודה. שרפתי. והרבה הרבה שנים אחר כך דיברתי עם ציפורה, ודיברתי עם אנשים שהיו וסיפרתי להם, למעט מאוד אנשים שידעו את זה, סיפרתי את הסיפור הזה. וזה, יש לי את זה כתוב, אני כל כך סניתי את אמא שלי על זה. ותמיד, על הכל סלחתי לאמא נכון, שלי. נכון, הייתם בקשר מדהים. מדהים, וגם סעדתי אותה עד היום מאוד, האחרון כן. וזה. אבל תמיד אמרתי לה, את השלוש שנים האלה, שבהם הייתי ילדת רווחה, רק על דבר אחד אני מודה לך, שזה לגמרי הכתיב לי את מי שאני היום. כן, אבל לפעמים אין ברירה, נשמה, זה לא, היא לא עשתה איזה כי עכשיו לא... לא, היא לא הייתה צריכה לעשות את זה. היא לא הייתה צריכה. היא הייתה יכולה ללכת לעליית הנוער גם, ולבקש קצת עזרה, היא לא הייתה צריכה לעשות את זה. לא כזה, לא כולם יודעים. זה לא כמו היום שיודעים את הכל. טוב, לא חשוב, אבל אמא שלך זה באמת אישה שאני יודעת שאת מאוד אוהבת אותה. ובסך הכל אני לא אשכח את... כל זה, זה היה בזמן שאבא שלי גידל ילדים, והם גדלו בתיכון, וגר בווילה, וזה, את יודעת איזה הרגשה הזאת הייתה? ואני מודה לאל על ההרגשה הזאת. כי זה מה שבנה אותך, זה מה שעשה אותך. אישה מאוד חזקה, אז רגע, את מתעסקת גם עם עמותת אנוש. נשיאת אנוש. אנוש. אבל אני מתעסקת בכל מה שקשור לנפגעי נפש בכלל. לא רק... לא רק עם אנוש. בתחומה. אני גם בקשר עם בתי החולים, ואני גם בקשר... אני אפילו ברמה האישית מטופלת אצל פסיכיאטר ילדים כבר 20 שנה, בין היתר כדי ללמוד את זה כל הזמן. כדי כל הזמן להבין את החיבור בין שיקום של נפגעי... שיקום של נפגעי נפש, לבין הרפואה. כי הסטיגמה והקושי שיושב בתוך התחום הזה, כן, אצל הרופאים עצמם, הוא מאוד קשה. מאוד קשה. ואח שלך... הכי מתוק. הכי... בעצם את הגעת לאנוש בגללו. כן. הוא כאילו, המון שנים התביישתי בו. כשזה התחיל, הוא התחיל לו בגיל 32, אני הייתי בת 28, מסמים בכלל. מגרס. מכיף, מחשיש. והייתה לו התפרצות, והמון שנים אמרתי, הכי קיבל מכה בראש. הייתה לו תאונה. עד שיום אחד הבנתי שאני מבלבלת, כאילו, מה אני מספרת סיפורים? ואז עשיתי איתו תוכנית, ואמרתי לו, ביקשתי ממנו סליחה. ואחרי שראו את התוכנית הזאת, שעות אמיתיות קראו לה, שאלו אותי אם אני מוכנה להיות נשיאת אנוש. עוד לא אמרו לי נשיאה, אם אני מוכנה לעזור לאנוש. וככה התגלגלתי. ואני רוצה להגיד לך שהכי, בהגדרה שלו, יש לו סכיזופרניה. אבל אם את שואלת אותי, וואו, הוא אחד המלמדים הגדולים בחיי, באמת, איזה איש מיוחד. והיום הוא... הוא חי בדירה של 23 מטר, למרות שאני מתעקשת ואני לפעמים אומרת לו, אמירה, בחיית, בוא תעלו, הוא אומר לי, צופי, למה אני צריך?
נורא מסתפק במה שיש לו. הוא עובד, הוא מפרנס את עצמו. הוא תמיד, תמיד כאילו מצחיק אותי נורא, הוא תמיד שמח. הייתה איזושהי תקופה שהוא עשה ממני נתק, אחרי שאמא שלי נפטרה, ונורא נעלבתי ממנו. ואחר כך הבנתי שהוא עשה את הנתק הזה כדי להציל את עצמו מהתלות. הוא הפסיק להיות תלוי בי. הוא לא תלוי בי, והוא לא תלוי בטובות של אף אחד, והוא לא צריך טובות מאף אחד. וגם, ממש, הוא עשה לעצמו קעקוע, והוא קרא אני. הוא כתב אני. ואז שאלתי אותו, אמירם, למה עשית את זה? אז הוא אמר, כי אם אין אני לי, מי לי. יפה. מבינה איזה... אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרות להמשיך את השיחה עם צופית. שערו איתנו. חזרתם אלינו, אני עדיין כאן עם חברתי היקרה צופית. את יודעת, אני מכירה אותך שנים רבות, את אישה חזקה, את אישה של עשייה, את אישה של... את עוזרת, את מהרגע שאת קמה בשש וחצי בבוקר, את שולחת לישון, את כל היום עוזרת לאנשים ואת שם בשביל כולם, אבל מאיפה הכוחות? איפה הרגע הזה שאת אומרת, די, אני לא יכולה יותר. אני לא יכולה להכיל. זה הרבה כאב, זה הרבה סבל של אנשים, שכולם באים והם שופכים את הכל עלייך, ואת עוזרת, אבל צריך... כוחות מטורפים לדבר הזה, זה... מאותם מקורות שאת לוקחת את הכוחות, אני לוקחת את הכוחות. כשנכנסתי לחדר הלבשה, שמעתי אותך מקשיבה לשיעור של הרב יובל אשרוב. כן. זה גם מה שאני עושה רוב הזמן. יש לנו כלים. הפכתי את הכלי שלי לכלי שיכול להכיל. עכשיו, זה לא שאני מכילה. אני פשוט באמת זוכרת שאני לא מרכז העולם. זה נקודה חשובה. זה נקודת יסוד. ובית, יש את הדרך. אני נמצאת בתוך דרך, אני מבינה את המשמעות של ההשפעה. זה גם הדבר היחידי שעושה אותי בן אדם מאושר. המקום שבו... הלמידה הרוחנית. איזה שיעמום. תכלס, המקצוע שלנו יכול להיות הדבר הכי משעמם עבר, עם כל היום אתה עסוק בעצמך. נכון. זה פשוט משעמם. וחוץ מזה שאין לי הרבה ברירות. גם קשר השתיקה, גם עבודים, גם נשיאת אנוש, כל הדבר הזה חושף אותי למצוקות מטורפות של אנשים. אבל זה לא משפיע לך, זה לא... אני כשמתחילים לבוא וספר לי כל מיני סיפורים, נפגעי פגיעות מיניות, אני רק יושבת ומוחה. זה משפיע עליי, זה כואב לי, זה מדיר שינה מעיניי, אני גם לפעמים מתערבבת בזה. לפני כמה זמן, בערב ראש השנה, הבאתי אליי הביתה בחורה שחיה אצלי חודש ימים עם שני תינוקות, בני יומה ממש, בני שלוש, שהרסו לי את הבית מתוקים. כי צריכה להציל אותה מגבר שהולך לחטוף לה את הילדים. אני מתערבבת בזה, ואני חוצה גבולות לא פעם אחת. ומצד שני, אני לא עסוקה בעצמי. יש משהו מאוד ממוקד מטרה. אני גם יודעת לעשות את ההפרדה. אני כן יודעת נפשית לעשות את ההפרדה הזאת. אבל אני כן חושבת שיציאה מאזור הנוחות... דבר חשוב. תראי, את פוגשת את זה הרבה בתוך הבית שלך, כי את אימא לשישה ילדים, ואת מנהלת את כל האופרציה של הדבר הזה, אז את כל הזמן יוצאת מאזור הנוחות. ובסוף שם נמצא הסוד של האושר. נכון. היציאה מאזור הנוחות. אנשים כל הזמן מדברים בקלישאות נתינה, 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 נתינה. בנתינה יש יציאה מאזור הנוחות. עכשיו, הכלים שלי הם כלים חריגים. אני מבינה בניקור הורים באופן מיוצא דופן. אני עושה כנסים על הדבר הזה, הרצאות על העניין הזה. את יודעת כמה אנשים מסתובבים בארץ הקשה הזאת כהורים שקולים לילדים חיים? רגע, אז את גם בניקור הורי, את גם עוזרת לה. זה מה שאני אומרת, זה מצריך, אבל את יודעת מה? אין לי ספק שהעולם הרוחני נותן כוחות, ואין לי ספק שבעל הסולם, הרב יובל הכהן השארוב, אין לי ספק שזה באמת, אבל בתוך כל העוצמה הזאת, את גם חווה פגיעות שהן אישיות, זאת אומרת, יש שיימינג, איך את חיה עם שיימינג? איך את מסתדרת עם זה? אז קודם כל, לצד השיימינג יש גם אהבה נורא גדולה, כן? יש אהבה ענקית, והיא תומכת, והיא מקיפה, והיא מלאה באור, והיא מלאה בגדילה ובהתעצמות. והשיימינג, אני לא יורדת למקום הזה. אני קודם כל חצי מזה לא רואה בכלל. יש אנשים פשוט שאוספים בשבילי את מה שצריך לעשות. קרוב לוודאי שבסופו של דבר שיימינג מוגזם ייפגש איתי בעיקר בבית משפט. אני לא ארד לרמות האלה. את יודעת, אם את תיכנסי לפייסבוק שלי ולאינסטגרם שלי ובכלל לכל האתרים, את לא תמציא מילה רעה על בן אדם. אני לא מדברת בגנותם של אנשים. זה דרך, זה תפיסת עולם.
אז מי שרוצה לעמוד בכל במה אפשרית ולקטרג עליי ולקלל אותי ולהשמיץ אותי ולהקטין אותי ותהיה איזושהי חבורה סביבה שתגיד, כן, הצופית הזאת, הדוחה הזאת, היא אכזבה אותנו וזה, והדעה פה... שמות גנאי קשות. מאוד, שמות גנאי קשים ומעליבים ומקמתים וזה, אני לא נעלבת. זה אפילו, זה טיפה... מגוחך בעיניי. אני לא הייתי כאילו מחפשת שמות גנאי לאנשים. זה מזכיר, זה כמו ילדה בת 4 שתבוא ותקרא לך עדן שמדן. כאילו, בואי כפרה. קצת נגדל מהדבר הזה. וחוץ מזה, כאילו, את יודעת, איך אני אומרת, אני באה ממשפחת גרנט. זה איגרא רמא ובירא עמיקתא. אני עשיתי את מילקשק, את התוכנית הכי מטורפת בעולם. קיללו אותי, ירקו עליי, רמסו אותי. אברהם, היה למעלה, היה למטה, היה למעלה, היה למטה. יש בבית שלי איזה, כמו מעטפת אור כזאת, שלא באמת נותנת לרשע הזה להיכנס פנימה. וחוץ מזה שאני, באמת, איך אני הכי מכילה את כל הכאב שלי? דרך זה שיש לי אהבה ואני יודעת לאהוב, ואני אוהבת בני אדם, ואני אוהבת את מי שאני גם אוהבת, ואני מאוהבת, ואוהבים אותי בחזרה. וזה עוטף את החיים שלי. זה עוטף את החיים שלי. ואף אחד לא יכול להיכנס לתוך העולם. לא. לא מצליח להשפיע. גם אם יש רגעים, anyway, בכל מקרה, אין לך רגעים שאין לך כוח לעולם. ברור. אין לך רגעים שנשבר לך מהכל. ברור. אין לך רגעים שבא לך לא לשבור את תקרת הזכוכית. פשוט שהיא תישבר עלייך ותשכבי מלמטה. זה anyway יש לנו את זה. יש גם את המורכבות האישית שלי. אני גם מביאה מורכבות לחיים. אני לא רוצה לחיות בחיים לא מורכבים. שאלי אותי עכשיו, בא לך לעזוב הכל ולעבור לגור בגליל, מרוחקת מכל הרעש הזה? לא. אני רוצה לנסוע לגליל, לבלות. ולהתנתק מהרעש ליומיים, שלושה, לחודש, לשבועה, אני רוצה לנסוע ליפן, אני רוצה לנוח, אני לא רוצה יותר ממנוחה. אני רוצה את חיי לסיים בתוך אינטנסיביות. אני רוצה, אני מקווה לשמור על הצלילות שלי עד גיל מופלג בשביל, באמת, כדי שהאינטנסיביות הזאת תהיה שם. אני מרגישה ברת מזל, ושתדעי לך, כשאני מדליקה נרות בשבת, ואני מברכת, אני בעיקר מבקשת דבר אחד. מה? תמשיך לשלוח לי את כל מה שאתה חושב שאני יכולה להאיר לו את הדרך או לעזור. באמת, זה מה שאני מבקשת. מדהים. גם אני מבקשת שישמור לי על רומי ועל דניאל וזה וזה, אבל אין לי מין בקשות, איי, אלוהים, תעשה לי ככה וככה וככה וככה. לא, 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 לא. שיפסק זהו. אני כאילו בעיקר מברכת על מה שנקרא בדרכי. ומשם אני חושבת שאני שואבת הכוח. אני גם בן אדם שמח. תמיד היית. ואיך השבתות שלך נראות? את נחה? את, מה את עושה? אני נחה, אני את רוב השבתות שומרת. אני שומרת שבת. אני גם שומרת שבת מתוך איזושהי ידיעה. אני גם שומרת שבת, אני גם טבעונית רדיקלית, והכל מתוך איזושהי הבנה רוחנית מאוד גבוהה, שהכלי הזה, כדי להכיל את כל הדברים שעוברים דרכי, אני חייבת למרק אותו. אני צריכה לתת לו את האתנחתא בשבת, אני צריכה להכניס פנימה את האוכל הנכון, אני לא רואה טלוויזיה כמעט, אני לא רואה אלימות בכלל, אלה אם כן חדשות שאני חייבת להתעדכן בהן, כדי קצת לדעת מה קורה עם גנץ וביבי, כאילו... אני שואלת את עודד. אז זהו, אז אני גם, אני פחות או יותר יודעת, אבל ברמת ה... אבל לא, אני גם סוג של פעילה חברתית, אז אני כן צריכה לדעת מה קורה ברווחה, מה קורה בזה. ברור. אבל זאת האלימות היחידה שאני מכניסה לחיים שלי. אני לא יושב וערש עובר שורות. אני לא מסוגלת. הילד שלי אומר לי, אמא, יש סדרה, הם גם לא רואים הרבה טלוויזיה, אבל הם רואים סדרות. הוא אומר לי, אמא, זאת סדרה מדהימה, מראה שחורה, כל הדברים, אני לא מסוגלת לראות פריים. פריים. הם אומרים לי, אבל את מתעסקת בחרה כל הזמן. את תראי מה נכנס לך הביתה, כמה כאב נכנס לתוך הבית. איזה כאב, זאת לקחו לה את הילדים, זה רמסו לו את החיים. זה אלה דברים שנותנים. ואני מקיפה את עצמי באנשים שיש להם את אותו עולם רוחני, שזה זוהר יעקובסון, שהיא גם, כן, היא כולה עשייה, והיא כרימון, שהיא גם חלה סרטן, גם זה, גם את הדי, גם... זה, כל האנשים שסביבי, או לומדים, או מתעסקים בעולמות רוחניים באמת. וזה הכלי. זה הכלי שלי היום. זה גם הכוחות. משם בא הכוח. אחרת הייתי בן אדם מותש.
עדן, בלי שקרים, כאילו, יש רגעים שאני עוברת על הפייסבוק, ויש שם כללות ויש שם נאצות, וזה לא מעניין אותי, זה לא משפיע עליי, שום כללה ונאצה לא משפיע עליי, אבל יש שם כאב של, בבקשה, תעזרי לנו, לקחו לנו את הילד, הולכים להוציא לי את הילדה, בעלי לא נותן לי לראות את הילדים כבר איזה, אני אישה מוקפה. אז את מוכנה לקבל את כל הכללות, את כל הדברים, זה לא מעניין אותי בכלל. את זה, את אומרת, זה העיקר, אני יכולה להיות שם בשביל האחר, בשביל עשייה. אבל הכאב, הכאב האמיתי שלי, זה החוסר אונים מול הכאב של אנשים אחרים, ויש המון כזה. אני לא יכולה לעזור לכולם. אני משרד רווחה של בן אדם אחד, אני לא עמותה גם. זה קשה. בטח. זה קשה. לא הבנתי איך את עושה את זה. מה משמח אותך? איזה דברים שמחים אותך? וואי. הכל משמח אותי. הילדים. הכל משמח אותי. החברים שלי משמחים אותי, החברויות שלי. אני אוהבת לקנות, אני אוהבת קניות של שווקים כזה. אני אוהבת תוספים, שטויות. אני אוהבת הכלבים שלי. ואני אוהבת את החיים. ואני הכי משמח אותי לאהוב אנשים. את יודעת, כשהתחילה הקורונה, אז אחרי כמה שבועות, וזה נולדה לי מזה הרצאה שנקראת לוקחת נשימה, שמתחילה ב... אני חליתי בקורונה, אבל הקורונה שלי הייתה רוחנית. כי בעצם הקורונה לקחה ממני בהתחלה שלה את כל החוזקות שלי, את הבלתי אמצעיות, את היכולת להתחבק ולהתנשק ולהתחבר, את הבלתי אמצעיות. ואז גם לחשוב על המצב של הקשישים והבדידות של חולי קורונה וזה, כאילו נורא פחדתי להיות חולה מהמחשבה, כשאני חולה אני הכי מפונקת בעולם. איזה שטויות, ראיתי אותך חולה, את נכנסת למיטה ואת מקטרת ולא זזה. לא, אבל אני הכי מפונקת. בסדר, מה, כי את רוצה ש... בוכה, כזאת עכשיו בקורונה את לבד בבית חולים, זה הכי מפחיד בעולם. המחשבה או שמישהו מהחברים שלי חולה והוא לא יכול לטפל בעצמו ואת לא חולה. נורא מפחידה. אז נשאר לך עוד חלומות להגשים? כן. מה? אני רוצה להציל את העולם. לא, ממש לא. למה לא? זה מה שאת עושה, את מצילה את העולם. לא. בואי. גם לכתוב, לכתוב, וגם את לא תאמיני. כאילו, נורא בא לי עכשיו, אם הייתי עושה את זה שהיא התנחת, זה כדי לשחק. כן, אה? כן, טוב, לשחק ממש, לשחק. זה חסד עליון. לשחק, לעשות קולנוע, לעשות... אני הולכת לעשות עוד פרויקטים, זה כאילו מתנגש לי, אבל ברמת העיקרון, אם בא לי לעשות עכשיו משהו, זה לשחק. טוב. תיאטרון וקולנוע, זה מה שהכי בא לי עכשיו. להרגיע קצת. טוב, אחרי הקורונה. די, התעייפתי. התעייפתי קצת. כן, זה קשה. טוב, יאללה, מאחד לך שכל מה שתרצי יתגשם, ושגברו כל הפלונטרים הלא ברורים, ותחיל התחלה חדשה. תודה שבאת לתוכנית שלי, נשמה. אוהבת אותך. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. מחר לא תהיה לנו תוכנית, כי יהיה בערוץ משדר מיוחד מדובאי. לא, לא שלחו אותי לדובאי אם אתם שואלים. חבל. אבל אנחנו נתראה ביום שלישי, שיהיה לילה טוב.